שלום, אני אלין קאופמן ואני הולכת ללמד אתכם איך מכינים עוגת דבש של אמא לראש השנה. אז קודם כל נעבור על המצרכים שצריך. יש לנו פה חצי צנצנת דבש שאנחנו צריכים של 350 גרם, אוקיי? 4 חלמונים, 115 גרם סוכר, כפית של סוכר וניל, 4 כפות שמן, קליפה של לימון מגורד, חצי לימון, 225 גרם קמח, 4 חלבונים, עוד 115 גרם סוכר ואגוזי מלח לקישוט. אז נתחיל. קודם כל, לפני הכל, אנחנו מכינים את התנור. נחמם את התנור ל-180 מעלות, ועכשיו אפשר להתחיל בעוגה. אנחנו לוקחים את הדבש, מוזגים את החצי צנצנת לקערת המיקסר, ובעצם אנחנו נתחיל להקציף את הדבש עד שהוא יהיה בהיר. ממש הוא יתחיל להיות תפוח, אוורירי, ותערובת ממש בהירה. הוא משנה בעצם את הצבע שלו. נתחיל. אוקיי, עכשיו כשהדבש מוכן, אנחנו נמשיך להוסיף את שאר המצרכים, למעט החלבונים, הסוכר ואגוזי המלח. אנחנו מוסיפים 4 חלמונים, נוסיף את הסוכר באיטיות, בזרם דק, ואת סוכר הווניל גם אחריו. שמן, אנחנו מוסיפים את גרידת הלימון, ולבסוף אנחנו מוסיפים קמח. מוסיפים את הקמח בהדרגה, לא את כל הכמות בבת אחת, לאט לאט, לראות שהוא נטמע ומתמזג עם הבלילה. אם נדבק קמח לדפנות הקערה, אפשר לתת טפיחות קלות על מנת לשחרר את זה פנימה. אוקיי, אז חצי הדרך מאחורינו. עכשיו החצי השני. ניקח את החלבונים בקערה נפרדת, ונתחיל להקציף אותם, אוקיי? ונוסיף תוך כדי הקצפה את הסוכר שנותר בהדרגה. הנה, הקצף שלנו יציב, מוכן. אז מה שבעצם נותר לנו לעשות כדי לקבל את העוגה, זה לקפל את הקצף חלבונים לתוך תערובת הבצק שהכנו קודם. וזהו. אז אנחנו נתחיל. יש לנו פה את הבצק, ופה את הקצף, ולאט לאט אנחנו לוקחים עם מרית, מתחילים לקפל. מקפלים בעדינות, לא לשבור את הקצף, ואנחנו רוצים לשמור לקבל עוגה אוורירית וכיפית. אז פשוט מוסיפים לאט לאט, ובתנועות קיפול עדינות, ככה אנחנו מקפלים לאט, בעדינות. עד שהכל מתאחד, לא צריך למהר לשום מקום. אוקיי, אחרי שסיימנו לקפל את הכל לתוך הבלילה, קיבלנו את הבצק המוגמר של העוגה, ומה שנשאר זה רק לאפות. אז אני לקחתי תבנית קפיצית ושימנתי אותה מראש, אוקיי? ואני הולכת למזוג אותה, את הבצק שלנו לתוך העוגה.
חשוב גם לא לשפוך בצק עד הסוף, 3/4 מהתבנית למלא, כי העוגה תופחת וגודלת תוך כדי אפייה. אז זהו, יש לנו עוגה, נשאר רק לקשט. זוכרים את האגוזים? אנחנו פשוט לוקחים כמה אגוזי מלך ושמים מלמעלה לקישוט. זהו. לא יותר מדי, ככה בקטנה. ומכניסים את העוגה, העוגה מוכנה, מכניסים אותה לתנור. טוב, אז הוצאנו את העוגה מהתנור, נתנו לה להתקרר טיפה, לנו זה לקח בערך 40 דקות לאפות אותה בטמפרטורה של 180 מעלות. זה משתנה בין תנור לתנור, תבדקו, זה יכול לנוע בין 40 דקות ל-50 דקות, יש גם את מבחן הקיסם שעובד, וזו העוגה שלנו. אנחנו עכשיו, אני אפריד אותה, עוברת על הקצוות עם הסכין, ככה, על מנת שיהיה לנו קל לשחרר אותה. זהו. והנה עוגת דבש שלנו, עוגת דבש קלאסית, עוגת דבש של אמא. שנה טובה. בולדוג פרודקשן.